אוקיי. ערב טוב, ברוכים הבאים לשיעור הראשון בסדרת השיעורים כהכנה לשבת ואהבתם את הגר, תשפ"ד. נמצא איתנו כאן הערב הרב יהודה גלעד, רב קיבוץ לביא ודיין בבית דין לגיור, ונמצאת איתנו גם תבל אונפריאנקו מעמותת עמך עמי, וכל האירוע הזה הוא יוזמה של עמותת עיתים, שנמצא איתנו כאן גם אסי קניאל מעמותת עיתים, ובשיתוף רבני ורבניות בית הלל ועמותת עמך עמי. אז הרב יהודה, ערב טוב, תודה שהצטרפת אלינו. ערב טוב, שבוע טוב ומבורך. אנחנו אמורים לדבר על אתגרי הגיור בימינו, לקחה איזו סקירה, נפתח איזו סקירה ראשונית, גם של הרקע וגם של היבטים ההלכתיים שלו. אנחנו זוכים לחיות בדור שרואה מול עיניו את אחד הניסים הגדולים של ההיסטוריה של עם ישראל, דור של חזרת עם ישראל לארצו, שלנו היא כבר מובנת מאליה, אבל להורינו או סבנו זה היה פלא שהם חיו אותו ממש. העובדה שעם ישראל שרד קרוב ל-2000 שנה ללא, בלי ארץ, היא דבר שהוא בלי ספק תופעה ללא תקדים. אין סיפור כזה בהיסטוריה האנושית, והנס הגדול הזה הוא קודם כל יצירת מקום לעם ישראל, בלי קשר לשאלה של הסימון של זה בסרגל הגאולה, ראשית צמיחת גאולתנו, אנחנו קוראים לזה באופן כללי, אבל היא לא רק מקלט, אנחנו נוכחים לדעת בדור האחרון שזה לא רק מקלט פיזי לעם ישראל, לעם היהודי, אלא זה גם מקלט להמשיכה של היהדות, כי כידוע בכל העולם כולו, בכל תפוצות ישראל, מצב ההתבוללות הוא בעצם נורא ואיום, ואין בעצם שום, אין מקום שבו יהודים יכולים להניח באופן סביר, אני אדייק יותר, יהודים שאינם אורתודוקסים יכולים להניח שנכדיהם יהיו יהודים, זה כמעט בשום מקום בעולם לא דבר שהוא סביר וקביל על הדעת, כיוון שאחוזים, אחוזי התבוללות הם מדהימים בכל העולם כולו. למשל בארצות הברית, אם אנחנו מורידים את 10% של הציבור האורתודוקסי באמריקה, אנחנו מגיעים ל-80%, 70-80% נישואי תערובת, על כל 10 זוגות צעירים או בן או בת יהודים שנישאים, בין 7 ל-8 מהם נישאים עם בן זוג לא יהודי. זה נכון גם בהרבה מאוד מקומות אחרים באירופה. זאת אומרת שבעצם אנחנו מאבדים המוני יהודים בנישואי תערובת במהלך השנים האחרונות בתפוצות ישראל, והמקום היחיד בעולם שבו כמעט ואין התבוללות זה מדינת ישראל, שגם אדם שהוא לא שומר תורה מצוות במובן ההלכתי יכול להיות די בטוח, בדרך כלל שוב אין שום ביטחון של 100%, אבל שגם נכדיו יהיו יהודים, למרות שבמדינת ישראל יש כ-20% אנשים לא יהודים, מוסלמים בעיקר, נוצרים, דרוזים, אבל ברוך השם, צריך לומר שנישואי תערובת הם תופעה מאוד מאוד נדירה בתוך מדינת ישראל, כמובן שכל מקרה הוא מאוד עצוב, אבל בגדול, מבחינה מספרית, זה המקום שבו בעצם עם ישראל גדל והולך, צומח, ופה בעצם מובטח המשך הקיום היהודי. לפני כ-30 שנה, דרך אגב, אין צורך עכשיו במקורות כאן, אפשר, אנחנו נתייחס להם בהמשך, אז אנחנו, כשיצטרכו, אני אבקש ממך שלומית להעלות את המקורות. לפני כ-30 שנה, קצת יותר מזה, קרה לנו נס למדינת ישראל, אחד מהניסים הגדולים של קיום המדינה, וזאת העלייה הברוכה הגדולה שהגיעה ממדינות ברית המועצות לשעבר. כמיליון יהודים עלו לארץ, וזה באמת אחד באמת גם העליות המוצלחות ביותר שהראו במדינת ישראל בכלל, כן? היום אנחנו יודעים כמה שהעלייה הזאת היא משמעותית, היא נקלטה בכל התחומים, אם זה במדע, ואם זה בתרבות, ואם זה ברפואה, ובצבא כמובן, אחוז ענק של יוצאי ברית המועצות לשעבר, ובכל התחומים כולם התערות מאוד מוצלחת ובוסט מאוד רצינית, דחיפה מאוד רצינית ל חוסנה של מדינת ישראל, שהגיעה, התחילה בתחילת שנות ה-90, והמשיכה עד ימינו אלה במספרים יותר קטנים, אבל כמובן הבוסט הגדול, הגל הגדול היה בתחילת שנות ה-90, וזה באמת אחד הדברים הברוכים שהראו לנו.
כמי שקצת פה, בוא נאמר ככה, יש לי יותר מכמה שערות לבנות בשיער, אני זוכר את הפלא הגדול הזה, אני זוכר את התקופה שדיברו סובייטולוגים, היה מקצוע כזה, שאין שום סיכוי בעולם שמסך הברזל ייפול, אין שום סיכוי בעולם שמיליוני היהודים בברית המועצות הם אבודים לעם ישראל, שיהיה לנו איזשהו קשר איתם, ואנחנו זוכרים במו עינינו את נפילת חומת ברלין, הרי הפרסטוריקה והגלסנוס, בקיצור, כל התופעות האלה שבעצם מבחינתנו היו באמת תנופה גדולה למדינת ישראל. דאקה, שבתוך הגל הגדול הזה של יהודים, של בני יהודים, של עם ישראל שישב הביתה, הגיעו גם כן רבים, רבים מאוד, מאות אלפים, שהם אינם יהודים על פי ההלכה, שהם יהודים במוצאם, שהרבה פעמים שמות המשפחה שלהם הם פרידמן ושוורץ ווייס, שמות משפחה יהודים טיפולוגיים, אבל כיוון ששם משפחה ניתן לידי האב, אבל היהדות, כידוע על פי ההלכה, נקבעת על פי האם, אז רבים רבים מהם, הם יסבר שהם לא יהודים על פי ההלכה, אבל הם חשו עצמם כיהודים, הם נרדפו כיהודים בארצות, בברית המועצות לשעבר, והם משתלבים בחברה הישראלית, לומדים עברית, משתלבים, הולכים לצבא, והם כאחד כל היהודים והישראלים, רואים את עצמם כיהודים וכישראלים, אבל הם אינם בעצם יהודים על פי ההלכה. הבעיה בזה היא, מבחינה לאומית, מעבר לעניין האישי, שכל סיפור כזה הוא עצוב, אבל הבעיה בזה היא שבעצם ההישג הגדול, בוא נאמר ככה, אם אני שואל את עצמי, מהו ההישג הגדול של מדינת ישראל מבחינה יהודית? אני חושב שההישג הגדול ביותר הוא שכאן במדינת ישראל כמעט ואין נישואי תערובת, כמעט ואין התבוללות. כל העולם, כמו שאמרנו, יהודי, ההתבוללות היא עצומה, אבל כאן, ברוך השם, יהודים מתחתנים עם יהודים, גם חילוניים, גם שרחוקים ממסורת ישראל. אבל ההישג הזה בעצם הולך ונשמט מתחת ידינו, כיוון שהחבורה הזאת, שהם יהודים בתודעתם, בתרבותם, הם מדברים עברית, הם מזדהים עם מדינת ישראל, חלקם גם מסורתיים, כמו חלק גדול מהמסורתיים, אוכלים מצות בפסח, צמים ביום כיפור, אינם יודעים על פי ההלכה, וכמובן, הם הולכים לצבא, הולכים לאוניברסיטה, ומתחתנים בגדול עם יהודים. זאת אומרת שמספר נישואי התערובת במדינת ישראל הוא בעלייה מתמדת. אני לא יודע מספרים מדויקים להיום, אני מניח שהמספר כבר לא נכון, אני יודע שלפני כמה שנים אמרו שבכל שנה נולדים כ-4,000 ילדים, אמהות שהן אינן לא יהודיות, אבל הם מבחינת תודעתם העצמית והחברה שמסביבם, הם יהודים לכל דבר בעניין. אם כן, זאת אומרת שבעצם נוצרת פה חברה שהיא חברה עצמאית, שהם מוגדרים במדינת ישראל כאחרים, לא רשומים כיהודים, ובעצם מתחתים עם הרבה מאוד עם יהודים, וככה נישואי התערובת ממשיכים להיות בתוך מדינת ישראל, ואנשים, אדם שכבר מתחתן עם לא יהודייה, הוא יודע את זה גם מבחינת מה שזה עושה לו, מבחינת הזיקה שלו והקשר שלו, כשהוא מבין שהילדים שלו לא יהודים, אין ספק שזה גם מרחיק אותו מעם ישראל, גם ברמה האישית, גם אם זה רק מקרים מעטים, מה גם שזה מקרים רבים, ובעצם כאילו נוצר פה מעמד של יהודים הלכתיים ויהודים שאינם הלכתיים. הם לא ערבים או לא מוסלמים או לא נוצרים, בתודעתם, בהשתלבותם בחברה, מורים את עצמם כיהודים, אבל הם אינם יהודים. מה ניתן לעשות? כשהבעיה ככה הרב, אפשר לשאול שאלה? כן, בבקשה. בעצם זאת שאלה רק ברמה ההלכתית, כי ברמה החברתית, כשאף אחד לא יודע שמדובר בלא יהודים, אז למי מפריע שהם לא יהודים? הם חיים כישראלים יהודים באותה מידה כמו כל מי נכון, שמסביב. מה שקורה כאן בסוג של מישהו, נדמה לי שזה היה, בצור אחד החוקרים הדמוגרפיים, כהן, שאמר שזה גיור סוציולוגי. כן, מבחינת, הם מתארים בחברה הישראלית, והם נראים כיהודים לכל דבר בעניין, אבל בסופו של דבר, כשמגיע הזמן להתחתן, פתאום הם מכירים בחורה, או יותר נכון, היא מכירה, זה יותר בעייתי, שהיא מכירה בחור יהודי, ובעצם מסתבר שבעצם הם לא יכולים להתחתן ברבנות. הם לא רשומים כיהודים, ילדיהם לא יהודים. זאת אומרת שהנכדים שלי והילדים שלהם לא יוכלו להתחתן אחד בשני. זאת טרגדיה שבעצם סיפור כזה, גם ברמה האנושית וגם מבחינתנו כיהודים, שנוצרים פה שני מעמדים, שני סוגים של יהודים. ולכן בעצם מה שאמור להיות, כידוע היהדות היא לא דת מיסיונרית, לעומת הדתות המונותאיסטיות השכנות שלנו, גם הנצרות וגם האסלאם, בעולם האידיאלי שלהם,
יבוא המשיח, כל העולם יכיר באותו האיש בישו, כולם יהיו נוצרים, או כולם יהיו מוסלמים, יקבלו את מוחמד. בתפיסה שלנו זה לא כך, גם בימות המשיח, היהדות היא קבוצה מסוימת, אין לנו עניין לגייר את העולם, יש לנו עניין שהעולם יכיר במצוות הבסיסיות המוסריות, שם מצוות בני נוח, יאמין באלוהים, מציון תצא תורה, דבר השם ירושלים, של מוסר, של לאנושות כולה, אבל לא יהיו יהודים. ולכן המגמה במהלך כל הדורות לא הייתה ליזום גיור, לרבות את עם ישראל על ידי גיור. יתרה מזאת, הייתה מגמה להקשות על הגיור, וזאת כדי לצמצם את התופעה של נישואי תערובת. יהודים חיו מיעוט בכל ארצות הגלות, וכדי שלא ייווצרו בקלות נישואי תערובת, אז מאוד הקפידו להחמיר בגיור כדי לצמצם אפשרויות של נישואי תערובת. אבל כאן יש מצב הפוך פתאום. שהוא פעם ראשונה שיש בהיסטוריה דבר כזה, משהו חסר תקדים, שמיעוט שאינו יהודי מתערב בתוך החברה היהודית. ולכן, פה, מה שאמור להיות בעצם האינטרס שלנו, הם כבר יהודים בתודעתם, בתרבותם, הם מסכנים את חייהם, הולכים ליחידות, הולכים לצבא, נהרגים בשביל מדינת ישראל, בתודעתם הם, זה המקום שמזהים איתו באמת, לפתוח את שערי הגיור ולגייר אותם בהמוניהם. דעקה, שהעניין הזה הוא לא פשוט. ופה אנחנו נכנסים לסוגיה של גיור, הגיור ההלכתי. כיוון שמה שמקובל לומר, אני זוכר שנתקלתי לראשונה בשאלה הזאת, לפני למעלה מ-30 שנה, אז הכרתי באופן כללי את סוגיית הגיור, וידעתי שגיור בעצם הוא, יש בו שלושה שלבים, לגבי גברים ושתיים לגבי נשים. לגבי גברים זה מילה, תבילה וקבלת מצוות, לגבי נשים זה תבילה וקבלת מצוות. עכשיו, מילה ותבילה הם מעשים חד פעמים. ורוב רובם של האנשים האלה, כולל גברים שכבר מבוגרים, ומילה זה לא דבר פשוט, זה ניתוח, ניתוח קטן, אבל ניתוח עדיין, אם זה באמת משהו חד פעמי, אני חושב ש-90% או יותר מהם היו עושים את המהלך החד פעמי כדי להיות יהודים לכל דבר בעניין. הבאים קבלת מצוות. כשאתה מבין שקבלת מצוות, המשמעות היא שמירת מצוות, קלה כבחמורה, אז באים הם וטוענים טענה מאוד רצינית. אני רוצה להתגייר להיות יהודי כמו רוב היהודים, רוב היהודים בעולם, רוב היהודים במדינת ישראל. רוב הצבא, רוב הכנסת, רוב הממשלה, רוב אנשי האקדמיה, שהם חילונים. אני רוצה להתגייר לא למיעוט הדתי שיש במדינת ישראל, אני רוצה להיות יהודי כמו כל היהודים. אני מוכן לצום יום כיפור, אני מוכן לאכול מצות בפסח, כמו חלק גדול מהמסורתיים, אני מוכן גם לעשות קידוש בליל שבת, לשמור שבת, לא להדליק אש בשבת וכדומה. למה? אני רוצה להיות יהודי ככל היהודים. עכשיו, אני זוכר את עצמי בתור חושיבה, בתור רב צעיר, אומר, תראו, מה אפשר לעשות? יהודי זה הגדרה הלכתית, ולכן זה שאתה מזדהה כיהודי, ואתה אפילו הולך לצנחנים, ואתה שר את השירים הישראלים, ואתה מעודכן בכל התרבות הישראלית וכולי, וכולי, זה אומר שאתה בחור טוב, שאתה איש נהדר, אבל אתה לא יהודי, כי יהודי זאת הגדרה הלכתית. אם נולדת עליהם שאינה יהודיה, אתה חייב להתגייר. מי שכבר יהודי, אז הוא נולד להם יהודיה, אז נכון, הוא לא שומר מצוות, זה מצער, אבל הוא יהודי לכל דבר ועניין. אבל מי שמצטרף חייב לקבל עול תורה ומצוות. אין מה לעשות, משולש לא יהפוך להיות ריבוע אם הוא מזדהה ושר את השירים של הריבועים וכולי. אבל הוא משולש, זה שלוש צלעות. אם אתה רוצה עוד הסבר, הייתי מוכן לתת, לומר, תשמע, כמו שהם, נראה דוגמה מקיבוץ, מי שכבר נולד בקיבוץ, אז הוא קיבוץ, יותר בקלות יתקבל למקום. על מי שבא כבר להצטרף, אז אומרים, אוקיי, אני מאמץ מישהו למשפחה שלי, אז יש לי כבר דרישות שהן יותר גבוהות ממי שכבר בתוך המועדון. מי שמצטרף למועדון דורשים ממנו, ואני יכול רק להצטער איתך, ואין מה לעשות. אבל כשקצת נכנסתי לסוגיה יותר לעומק, הסתבר שהעניין הרבה יותר מורכב, והוא לא כזה חד משמעי. אני רוצה גם עוד, לפני שאני אציע את הצד ההלכתי, לומר עוד משהו. יש גם איזושהי טענה, אני חושב, עמוקה במה שהם טוענים, שזה לא הגון לדרוש מהם קבלת מצוות. הם אומרים ככה. אני אנסח, לא כולם כמובן אומרים את זה, אבל יש פה איזה רציונל שהוא צריך להתמודד איתו. הכניסה למועדון קשורה לטיב המועדון. זאת אומרת, כמו שהכניסה לבית היא מהסוג של הבית, כן? לאוהל יש כניסה משלו, ולבית פשוט יש כניסה משלו, ולבית עשיר ולארמון יש כניסה כזאת. הדלת היא קשורה לבית כולו. כשכל המגדיר הבסיסי של כל היהודים, עד תהליך הסקולריזציה של המאה ה-18-19, החילון, מה שהגדיר יהודים זה שמירת מצוות. אז באמת היה סביר שהדלת תהיה, כניסה ליהדות תהיה בקבלת תורה ומצוות. היום כשרוב העם היהודי, זה לא המאפיין את העם היהודי, יש דברים אחרים. ואחד המאפיינים הכי משמעותיים בדור שלנו, זה הזדהות עם מדינת ישראל, חיים במדינת ישראל, הליכה לצבא,
התרבות הישראלית, השפה העברית, וכמובן גם המסורת היהודית כמקור של תרבות, אבל לא בהכרח כמקור מחייב. אז למה לדרוש מאיתנו דבר שהוא לא משקף באמת את מה שזה יהודי היום? הרי אתה מסכים איתי, הם אומרים לי, שגם היהודי שמחלל שבת ואוכל נבלות, הוא יהודי לכל דבר ועניין. אני מוכן יותר ממנו לקבל על עצמי לצום ביום כיפור ולאכול מצות בפסח וכדומה. גם אותו אחד שאוכל חמץ בפסח ואוכל נבלות וטרפות, גם כשרות אני מוכן לקבל. לא קשה לקבל כשרות במדינת ישראל על עצמי. אני מוכן לקבל על עצמי דברים מסוימים, אבל אותו אחד שהוא לא מקיים שום דבר, בגלל העובדה שאמא שלו נולדה, אמא שלו יהודייה, אז הוא ממשיך להיות יהודי, ואני שמוכן ללמוד ולהיבחן על המסורת היהודית, ללמוד תנ״ך, ללמוד קצת תורה שבעל פה, לקבל העשרה יהודית ולאמץ גם לחיים שלי חלק ממסורת ישראל, למה זה לא מספיק? שאלה היא שאלה חמורה. אבל שוב, אנחנו נאמנים להלכה, ואם באמת הייתי משוכנע שזאת ההלכה, שהמשמעות של קבלת מצוות היא שלמחרת בבוקר יהודי שומר תורה מצוות קלה כבחמורה, כפשוטו, אז הייתי אומר, אוקיי, אין חוכמה ואין תבונה ואין עצה נגד השם, זאת ההלכה, ואני מצטער. אז כשלומדים את המקורות, מסתבר שזה לא ממש כך. זה נכון שיש, מקובל לומר, המקובל הוא נכון שיש גיור שבנוי מילה, תפילה וקבלת מצוות, אבל מה בדיוק המשמעות של אותה קבלת מצוות, זה כבר משהו הרבה יותר מורכב. ולשם כך, בואו נראה, נתחיל אם כן לראות את המקורות. תחילה נתחיל דווקא מהרמב״ם, ומזה נלך לגמרא, שהיא המקורו של הרמב״ם. עכשיו, אני חושב לי לומר אולי לפני כן, עמדת הרבנות הראשית לישראל, בגדול, בשנים האחרונות, היא שקבלת מצוות היא קבלת מצוות מלאה. שהיהודי אמור למחרת הגיור לשמור מצוות קלה כבחמורה בכל דבר ועניין, וזה כמובן דבר שרוב רובם אינם מוכנים, ואני יכול להבין אותם. אומרים, איך אפשר לדרוש ממני מיום ליום להשתנות וכדומה, ולשמור קלה כבחמורה, אז אני לא מוכן. ומה שקורה, לצערי, שוב, אני לא רוצה להשמיד, בתי הדינים הרבניים, חלקם עושים עבודה מצוינת, שבמסגרת נתיב, גם בצבא וגם האזרחי, חלקם פחות, במובן הזה, שהם מאלצים אנשים, ופגשתי יותר מאחד או שניים, או אחת או שתיים, שפשוט נאלצו לשקר, לעשות הצגה כאילו הם שומרים מצוות וכדומה, ואז הם מעבירים גם לדור הבא, הדרך להיכנס ליהדות היא בין השאר, לשקר לבית הדין. זה בעיניי חילול השם, שם כדוגמתו. זאת אומרת, לאלץ אנשים, הם הבינו, אני חשוב לי להיות רשומה כיהודייה, חשוב לי שהילדים שלי יהיו יהודים. אני יודעת שאני לא אשמור מצוות, אבל אני יודעת שאם אני אגיד את זה לבית דין, שאני לא הולכת לשמור קלה כבחמורה, הם לא יעבירו אותי. ואני חייב ללמוד בעל פה על המחיה וללמוד, שוב, לא כל בתי הדינים הם כאלה. וזה בעיניי דבר מאוד עצוב. אז בואו נראה אם כן נחזור למקורות, ונראה אם באמת מה כתוב בהלכה לגבי העניין הזה. אז נקרא תחילה את לשונו של הרמב״ם, במקור הראשון. את יכולה להוריד את זה עוד קצת למטה, בבקשה, שלומית. פה את בעמוד השני. אוקיי, נתחיל עם הראשון, כן? הלכות איסורי ביאה, המקור הראשון. פרק י"ג, הלכות איסורי ביאה, בשלושה דברים, פה זה עדיין לא מקור ראשון, מולנו יש את המקור החמישי, הרביעי, יכול להוריד את זה עוד קצת. אוקיי, זה הולך להקדמה, עוד טיפה לעלות. נהיה, זה טיפה קופצני פה, זה מסתדר עכשיו, אתם רואים טוב? רואים רק את התמונה שלי. ואת שבת ואהבת בית הגר. רגע. אוקיי, אנחנו בסדר. בשלושה דברים נכנסו, אני אם כן קורא, בשלושה דברים נכנסו ישראל לברית, במילה, תפילה וקורבן. מילה הייתה במצרים שנאמר, וכל הרי לא יאכל בו, מה לא אותה משה רבנו, שכולם ביטלו ברית מילה במצרים, חוץ משבט לוי, ועל זה נאמר, ובריתך ינצור. טבילה הייתה במדבר קודם מתן תורה, וקידשתם יום אחר וכיבסו סמלותם, וקורבן שנאמר, וישלח נערי ישראל ויעלו עולות וכולי. וכן לדורות, כשירצה הגוי להיכנס לברית ולהסתופף תחת כנפי השכינה, ויקבל עליו עול תורה, צריך מילה וטבילה והרצאת קורבן. ואם נקבה היא טבילה וקורבן, שנאמר, ככם כגר, מה אתם במילה וטבילה, והרצאת קורבן, אף הגר לדורות, ומילה תפילה והרצאת קורבן, אף הגר לדורות, מילה תפילה והרצאת קורבן. תחשבו על עצם הרעיון שאומר לנו שהלכות גיור נלמדות מאיך שאנחנו התגיירנו. כלומר, בעצם כולנו גרים. הרי אנחנו נכנסנו לעול תורה מצוות, נהיינו יהודים במילה תפילה וקורבן, אז גם הוא במילה תפילה וקורבן. אין לנו קורבנות היום, אז במילה ותפילה. כלומר, מה עושה את הגיור?
המילה והתפילה. מצאתם פה איזה יסוד של קבלת מצוות? כתוב, נכון, כתוב בהתחלה, כשהוא בא להתגייר, איך כתוב שם? ויקבל עליו עול תורה, צריך מילה ותפילה. בדיוק. כשהוא בא להיות יהודי ולקבל עליו עול תורה, אז הוא צריך מילה ותפילה. זאת אומרת, מה שעושה בגיור זה מילה ותפילה. המקור של הרמב״ם זה המקור הבא, בקטע מספר 2, פה באותו דף, תנו רבנן. גר שבא להתגייר בזמן הזה, אומרים לו, מה ראית שבאת להתגייר? אי אתה יודע שישראל בזמן הזה דבויים, דחופים, זכופים ומטורפים, ואיסורים באים עליהם? אם אומר, יודע אני ואיני כדאי, מקבלים אותו מיד. כלומר, אני לא ראוי לזה, אני שמח על זה. ומודים אותו מקצת מצוות קלות ומקצת מצוות חמורות. ומודים אותו עוון, לקט, שכחה ופאה ומעשר עני. מאוד מעניין, למה דווקא הדברים הללו? ומודים אותו עונשן של מצוות, אומרים לו, הווי יודע שעד שלא באת למידה זו, אכלת חלב, יתה אנוש כרת. חיללת שבת, יתה אנוש כילה. ועכשיו, אכלת חלב, אתה אנוש כרת, חיללת שבת, אנוש כילה. כשם שמדים אותו עונשן של מצוות, כך מודיעים אותו מתן שכרן, ואומרים לו, הווי יודע שהעולם הבא אינו עשוי אלא לצדיקים, וישראל שבזמן הזה אינם יכולים לקבל לא רוב טובה ולא רוב פורענות, ואין מרבים עליו ואין מצדיקים עליו. קיבל, מלאים אותו מיד. מה זה קיבל? מה הוא קיבל? אני אשאיר את זה, פותח את זה כשאלה. נשתייבו בציצין המקביל את המילה, חוזרים ומלאים אותו שנייה, נתרפא, מדבילים אותו מיד. שני תלמידי חכמים על גביו, ומודים אותו מקצת קלות, מקצת חמורות, טבל ועלה, וכי ישראל לכל דבריו. אישה, נשים מושיבות אותה במים עד צווארה, ושני תלמידי חכמים עומדים לה בחוץ, ומודים אותה מקצות קלות וחמורות, וכולי וכולי. מה בעצם כותב פה הרמב״ם? כותב את הגמרא. אומרים לו כמה קשה להיות יהודי, ולא כדאי לך, ואם אומר יודע אני ואני כדאי, מקבלים אותו מיד. ומה אומרים לו? מודים אותו מקצת מצוות קלות ומקצת מצוות חמורות, חלק קטן מהמצוות הקלות וחלק מהחמורות, ומודים אותו עוון לקט, שכחה ופאה, זה דבר נורא מעניין. למה דווקא העבירות האלה, אין לנו זמן להגיד, אני אגיד במונח אחד, להיות יהודי זה גם להיות בן אדם טוב יותר. זה בסוף של בן אדם לחברו. לקט, שכחה ופאה, כי מדגיש משהו שהוא מיוחד לעם ישראל, זה לא סתם צדקה, אלא זה לא שלי, חלק מהשדה הוא לא שלי. אנחנו באמת בגיורים שלנו, בגיור כהלכה, אני מקפיד בבית דין שאני יושב בו, שאדם מקבל עליו מצוות, הוא גם אומר, אני אשתדל להיות בן אדם טוב יותר. זה הביטוי של עוון לקט שכחה ופאה בזמן הזה. בכל אופן, מקבלים אותו, ואין פה, אתם שמים לו, יש פה, איך מקבלים אותו? עושים לו מילה ותפילה. קיבל, מה זה קיבל שכתוב שם קיבל? קיבל את ההסכמה לכל התהליך הזה. אין פה טקס של קבלת מצוות, אני מתחייב לשמור מחר את כל המצוות. הוא לא יכול לשמור את כל המצוות מחר, למה? כי הרי הוא לא יודע אותם. הוא לא עבר קורס גיור, הוא לא עבר אולפן, אין דבר כזה אולפן גיור, לא ברמב״ם, לא בגמרא, לא בשולחן ערוך. מודיעים אותו מקצת מצוות קלות ומקצת מצוות חמורות. אז אפילו אם הוא רוצה, הוא לא יכול לקבל את הכל. ההבנה היא שהתהליך הוא, הגיור הוא תחילתו של תהליך, אבל הכניסה לתהליך לא מותנית בזה שלמחרת בבוקר הוא יקיים את כל המצוות. הוא צריך להבין שהוא מקבל עליו את כל המצוות, את שבת ואת וכולי, ואת העונשים ואת השכר, אבל קיבל זה שהסכים לתהליך, אין פה טקס של קבלת מצוות בדברי הגמרא, ולכן, וגם, וככה זה בא לידי ביטוי גם ברמב״ם, ולכן, אם תדלגו לקטע מספר 3, אומרת הגמרא שם, תנו רבנן, גר שמל ולא טבע. רבי אליעזר אומר, איזה גר, שכן מצינו באבות, שמלו ולא טבלו. טבל ולא מל, רבי יהושע אומר, הרי זה גר, שכן מצינו באימהות שטבלו ולא מלו. חכמים אומרים, טבל ולא מל, מל ולא טבל, אינו גר, עד שימול ויטבול. מה אין כאן? קבלת מצוות. זה לא חלק מהטקס. זה נכון שהוא בא להתגייר, הוא מבין, שהוא מסבירים לו שהוא עכשיו מקבל עליו עול מצוות, אבל טקס שבו הוא מבטיח שלמחרת הוא יקיים את כל המצוות, מאן דכר שמיה, הוא לא מופיע כאן. וכפי שאמרתי, הוא לא יכול, כי הרי הוא יודע רק מקצת מצוות קלות ומקצת מצוות חמורות. זאת אומרת, הקבלה שהוא מקבל על עצמו, זה קבלת התהליך שהוא נכנס אליו, הוא מבין שהוא מתחיל בכל התורה והמצוות, ומצפים ממנו להתחיל להיכנס לדבר הזה, אין ספק. אבל הבטחה שהוא ישמור את כל המצוות, שהוא אמור לדעת היום ברכת המזון בעל פה, או שהוא אמור לדעת היום ברכות הנהנים, וכדומה, אין לזה שום אזכור. הרב, אפשר לשאול שאלה על זה? בבקשה, בהחלט. עוד רגע אחד, רק נראה עכשיו את המקור הרביעי, שגם הוא, ואז נפתח את זה לרגע לשאלות. בפרק י' כותב הרמב״ם ככה, מקור 4. רגע. מקפץ לי. שנייה. הנה, סליחה. כיצד מקבלים גרי הצדק? כשיבוא אחד להתגייר מן העקום, ויבדקו אחריו ולא ימצאו עילה, אומרים לו, מה ראית שבאת להתגייר? אתה יודע שבזמן הזה
רגע, זה ראינו, לא? לא, לא, זה ראינו, סליחה. אני מתכוון למקור את ההמשך שנייה. לא ראינו, את הפסקה השנייה פה. הנה, אוקיי, בדיוק. גר קטן, נעזוב את זה כרגע. מקור חמש, גר שמל ולא טבל. יש הנה. לכם מקור חמש? כן. כן, זה פה למטה. גר שמל ולא טבל, אינו גר עד שימול ויטבול. לא מופיע פה קבלת מצוות, וצריך לטבול בפני שלושה. הואיל והדבר הצריך בית דין, אין מטבילים אותו בשבת ולא ביום טוב וכולי. גר קטן, מטבילים על דעת בית דין שזכות היא לו. נסביר את זה אולי בהמשך, כי זה אחד האתגרים הגדולים שעומדים בפנינו. אני מדלג פה עכשיו להלכה הבאה. גר שלא בדקו אחריו, או שלא ידעו, לא הודיעו המצוות ועונשן, יש אצל הרמב״ם הודעת מצוות. הודעת מצוות, לא ראינו קבלת מצוות, מה שאמרנו, שלא הודיעו ועונשן, וטבל מל וטבל לפני שלושה ידיעותות, הרי זה גר. אפילו נודע שבשביל דבר הוא מתגייר. ואילו מל וטבל יצא מכלל העקום, וחוששים לו עד שיתבר צדקותו, אנחנו מצפים לו. אבל אפילו חזר ועבד עבודה זרה, הרי ישראל מומר שקדושיו קדושין, ומצווה להחזיר עבודתו, מאחר שבטבל ושטבל, נעשה כישראל, ולפיכך קיימו שמשון ושלמה נשותיהן, אף על פי שנגלה סודן. כלומר, אין ספק שאנחנו מצפים ורוצים שישמעו מצוות. חוששים לו שיתגלה צדקותו. אבל גם אם הוא עבד עבודה זרה אחרי שמל וטבל, אז הוא גר לכל דבר. כן, בבקשה. אפשר רצית לשאול משהו, שלומי. אני רציתי לשאול, בעצם אולי זה קשור למה שאמרת קודם על הקשר בין פתח הכניסה לבין המבנה שאליו נכנסים. שאולי כאשר נכנסים אל חברה שבה הנחת היסוד היא שכולם שומרים מצוות, אז זה כאילו קביל יותר שהגר נכנס בתור לא יודע כלום, כי הנחת היסוד היא שהוא ילמד מהחיים עצמם. בעוד שאם נכנסים, דווקא ככל שהחברה שאליה נכנסים פחות מקפידה במצוות, ככה יותר מקפידים על זה שבגיור יהיה יותר קבלה. אין ספק, אין ספק שזה טיעון מאוד מאוד רציני ומאוד משמעותי. יחד עם זה, השאלה היא איך אנחנו תופסים מה בעצם זה גיור. אני אנסה להסביר קצת. יש בגמרא סוגיה שהיא בעצם, הייתי יכול להגיד אותה כתשובה לך, ובזה נגמר העניין. הגמרא במסכת שבת, בפרק כלל גדול, זה לא מופיע בו במקורות, אומרת, איך יכול להיות מצב שאדם מביא חטאת על כל השבתות שהוא חטא עד היום, ולא הייתה לו בעצם ידיעה, כגון שגר שנתגר בין הגויים. הוא התגייר, מסבירים שם הראשונים, הוא התגייר בלי לדעת בכלל שיש תורה ומצוות, בחברה שלא יודעת שום דבר, אבל כיוון שהוא מל וטבל, אז הוא יהודי והוא חייב חטאת. זאת אומרת שכבר בחז"ל מכירים במציאות של אדם שהתגייר, ובכלל לא יודע מה המשמעות של זה, והוא חייב להביא חטאת שזה נודע לו הדבר הזה. זאת אומרת, עכשיו, מה הרציונל בזה? אני אעשה מה הרעיון בזה? אם אתה תופס את זה, נגיד את זה אחרת. היהדות מיוחדת בזה שהיא דת ולאום מחוברים אצלנו ביחד. אי אפשר להפריד. נוצרי יכול להיות נוצרי אמריקאי, נוצרי שוודי, נוצרי דרום אפריקאי. כנ"ל מוסלמי. יהודי לא יכול להיות, הוא יכול להיות יהודי שגר באמריקה, אבל הוא לא יכול להיות בן לדת ישראל ולא בן לעם ישראל. העם והדת הם אצלנו ביחד. עכשיו השאלה היא כזאת, כיוון שהתורה, העם והלאום אצלנו זה דבר אחד, מהי דרך הכניסה? האם הכניסה היא דרך העם לדת, או דרך הדת לעם. ופה זה די, יש הרבה מקורות שמוכיחים את זה, אולי הדבר הכי פשוט להדגיש אותו, להביא אותו כסימן, עמך עמי ואלוהיך אלוהי. הכניסה לעם היא זאת שמחייבת תורה ומצוות. זאת אומרת, אנחנו נכנסים לעם ישראל, ומתוכו אנחנו, עכשיו, איך אדם נכנס לעם ישראל באופן טבעי? שהוא נולד לאמא יהודיה, הוא נכנס לעם ישראל. המילה והתפילה הם סוג של לידה, גר שנתגר כקטן שנולד. כשקטן נולד אנחנו לא אומרים לו, היי, היי, תה לך, אתה חייב במצוות, תקבל עליך עול מצוות וכדומה. לא, הלידה שלו, המילה והתפילה, הם המקבילה ללידה. ולכן, שוב, ברור שצריך לקבל מצוות, וזה ראוי שיהיה וכדומה. אבל ההבטחה, צריך להסביר לו מה המשמעות של זה, והוא צריך להבין שהוא מחויב בכל המצוות. אבל האם צריך הבטחה שלמחרת בבוקר לקיים את כל המצוות? וזה לא ראינו לפחות ברמב״ם. זה, עכשיו, לא רק זה, גם הרמב״ם אומר שאפילו לא הודיעו לו שום דבר, זאת אומרת שהוא לא יודע. והוא בעצם חזר לעבוד עבודה זרה, ועדיין הוא גר לכל דבר ועניין. עכשיו צריך לומר, אוקיי, שיטת הרמב״ם היא שיטת הרמב״ם. האם זאת דעה יחידה? מסתבר שזאת הדעה המרכזית. הרמב״ם הולך בשיטה הזאת שקבלת מצוות לא מעכבת, הריף הולך בשיטה כזאת, ועוד ראשונים רבים. מנגד יש את שיטת התוספות, שבאמת, היא זאת שמעמידה על זה, יש לנו אולי פה את הטור, שבעצם אומרת, שמביא את העמדה השנייה, שבה קבלת מצוות היא מעכבת. בחכמי אשכנז,
הם באו ואמרו שיש עניין של קבלת מצוות. אנחנו פה שוב בשיעור מאוד מאוד שטחי לדברים, אני רוצה להשאיר מקום גם לשאלות ולהרחבה לזמננו, אבל להכיר שיש גם בהחלט שיטות ראשונים, שקבלת מצוות היא מעכבת, שיטת התוספות, שיטת הראש. אם תראו פה את הטור במקום מספר 6, אז בואו נקרא אותו ביחד. הטור ממשיך את דעתו של אביב הראש, שקבלת מצוות היא מעכבת. אני קורא במקום מספר 6, בכל ענייניו, בין להודיעו המצוות לקבלם, שימו לב, אצלם כבר יש להודיעו המצוות לקבלם, בין המילה בין התפילה, צריך שיהיה בשלושה הקשרים לדון, וביום מי הוא דווקא לכתחילה. אבל בדיעבד, אם מל אותו, או טבל בפני שתיים ובלילה, אפילו לא טבל לשם גירות, אלא איש שטבל לקריו, ואישה שטבל לנידותה, הרי זה גר, מותר בישראלית, חוץ מקבלת המצוות שמעכבת עמנו ביום ובשלושה. אז שוב, יש פוסקים שראו את זה קבלת מצוות כהבטחת קיום המצוות, אבל גם, צריך לומר, יש פוסקים רבים שהבינו שגם לפי הראש והתוספות קבלת מצוות, הכוונה שהוא מקבל על עצמו להיכנס לתהליך של מצוות, שהוא מקבל על עצמו שהוא מחויב בכל המצוות. יש הבית מאיר, אחד מהאחרונים, וגם החמדת שלמה ועוד אחרונים אחרים אמרו, קבלת מצוות זה הכניסה למקווה, הטבילה שבו היא מקבילה ללידה, כן, היציאה מהרחם, הוא יוצא מהמקווה כקטן שנולד. אז גם כשהקטן שנולד הוא לא בעצם מודע לזה ומתחייב בקבלת המצוות, הוא מחויב במצוות בגלל שהוא חלק מעם ישראל. אז הגר שעובר את התהליך הזה, הוא הופך לאדם ישראל, או כפי שרבי צדוק אומר, הוא יכונה בשם ישראל, יקראו לו ישראלי, והוא חלק מהקולקטיב היהודי, והוא חייב להבין שהוא עכשיו הלך מקוים, מתחייב במצוות. עכשיו, מה הפסיקה של שולחן ערוך? פה יש חידה גדולה, כי השולחן ערוך בעצם סותר את עצמו. בואו נראה את שני הקטעים שסותרים זה את זה, בסימן רי סמכם. מה? כותב שם בסעיף ג' יש לך אז אני אעביר לך מקור שבע כותב השולחן ערוך כך מקור שבע עוד אין לנו את זה פה יכול לעלות את זה קצת כן כל ענייני הגר בסעיף ג' כותב הרמב״ם כך השולחן ערוך כך כל ענייני הגר בין להודיעו המצוות לקבלם בין המילה, בין התפילה, צריך שיהיו בשלושה הקשרים לדון. וביום, יהיו דווקא לכתחילה, ובדיעבד, אם לא מה לא טבל, אלא בפני שניים, ובלילה אפילו לא טבל לשם גירות, אלא איש שטבל לקריו ואישה שטבלה לידתה, הווה גר ומותר בישראלית, חוץ מקבלת המצוות, שמעכבת ממנה ביום. ובשלושה, ולהריב אל הרמב״ם, אפילו בדיעבד, שטבל או מל בפני שניים או בלילה, מעכב, ואסור בישראלית, וכו'. פה לכאורה משמע, שהשולחן ערוך קיבל לדעת התוספות והראש. כי הרי מה הוא אומר? שקבלת המצוות היא מעכבת אם היא לא ביום ובשלושה. למרות ששוב, יש כאלה שאמרו שקבלת המצוות זה שוב לא הבטחה של קיום המצוות, אלא הכניסה לתהליך, ההבנה שמחויב במצוות, או הטבילה במקווה לפי הבית מאיר. אבל באותו סימן עצמו, בסעיף י"ב, כותב השולחן ערוך ככה, מצטט את לשון הרמב״ם. אני ממשיך את ההמשך. כשיבוא הגר להתגייר, בודקים אחריו, שמא בגלל ממון שאיתו, או בשביל שרה שיזכה לה, או מפני הפחד, בא להיכנס לדעת, ואם איש הוא בודקין שם עיניו נתן באישה יהודית, ואם אישה היא בודקין אחריה שם עיניה נתנה בבחורי ישראל, ואם לא נמצאת להם מילה, מודיעים להם כובדו לתורה ותורך שיש בעשייתה, על עמי ארצות, כדי שיפרשו, אם קיבלו ולא פרשו, כלומר קיבלו והם ממשיכים בתהליך, קיבלו זה לא קבלת מצוות, אלא הסכימו למה שנאמר, וראו אותם שחזרו מהעבר, מקבלים אותם, ואם לא בדקו אחריו, או שלא ידעו שכר מצוות ועונשם, ומל וטבל מפני שלושה ידיעותות, הרי זה גר. אפילו נודע שבשביל דבר הוא מתגייר, הואיל ומל וטבל, יצא מכלל העקום, וחוששים לו עד שתתברר צדקותו, ואפילו חזר עבד אל אלים, הרי כי ישראל מומר שקדושה קדושית. כלומר, לכאורה, הלכה י' ב' סותרת מה שאומר בעלי בסעיף ג', סעיף י' ב' בסעיף ג', פה לא מצוינים הסימנים. נשתברו הרבה קולמוסים על השולחן ערוך הזה, יש כאן שניסו לומר שהוא הביא פה את שתי הדעות ולא הכריע ביניהם, יש שניסו לומר שבהלכה י' ב' הוא חזר בו מהלכה, ג' מסעיף ג' והלך כמו השיטה של הרמב״ם והריף, כי בדרך כלל כשהרמב״ם, השולחן ערוך הולך על פי שניים מתוך שלושה, רמב״ם ריף וראש, פה הרמב״ם והריף אומרים שקבלת מצוות לא מעכבת, הראש הוא זה שיחיד מן השלושה שאומר שכן, יש כאלה שאומרים שאומנם נכון, הוא אומר שצריך קבלת מצוות, קבלת מצוות זאת תפילה, יש תירוצים מתירוצים שונים. אבל צריך לזכור שעושים, שוב, אני עושה פה סקירה מאוד מאוד שטחית, שעושים את הסקירה של הראשונים, רואים שיש חבילה גדולה של ראשונים, שבעצם אומרת שבדיעבד קבלת מצוות אינה מעכבת. אבל אנחנו, אני מדבר כרגע על המדיניות של גיור כהלכה, אני חושב שזאת ההלכה שצריכה להיות בימינו, סבורים שאסור לוותר על קבלת מצוות. כיוון ש,
יש שיטה מרכזית שאומרת שקבלת מצוות היא חשובה, אבל ולכן חשוב כן לדרוש קבלת מצוות. אבל מהי אותה קבלת מצוות? פה אני חושב שבמהלך כל הדורות היו פרשנויות שונות. צריך לומר, כן, הייתה פרשנות במאות השנים האחרונות, שהכוונה היא שמירת מצוות כהלכתן, קלה כבחמורה. אבל הייתה לא פחות עשרות גדולי ישראל שפסקו אחרת וגם גיירו אחרת. יצא עכשיו הספר לפני כמה חודשים, המונומנטלי של הרב אליעזר מלמד, שסקר עשרות של פסיקות בעניין הזה, והראה שיש זרם מרכזי, אולי הזרם המרכזי, אני חושש להגיד, אני חושב שהוא הזרם המרכזי, שהבין קבלת מצוות בדרך שאנחנו מבינים אותה, שקבלת מצוות זה ההבנה שאני מחויב בכל המצוות, ותחילת הקיום המרכזיות שבהן. כשרות, שבת באופן כללי, וגם התרת משפחה באופן כללי, כלומר, הבסיסים המרכזיים, מתוך תקווה שאנחנו מנסים לסדר לו משפחה מלווה וכדומה, שהוא ילך ויתחזק בהמשך, אבל אין ציפייה שלמחרת הוא ישמור את כל המצוות. ובגישה הזאת, אם באמת זאת הייתה הגישה המרכזית היום של הגיור, לדעתי, היה אפשר להכפיל את מספר הגיור, כפי שאמרתי קודם, כל שנה נולדים, היום אני חושב שזה כבר 5,000 ילדים למשפחות, לאימהות לא יהודיות, שהם ישראלים בכל דבר בעניין, וכיוון שאני חושב שכל מי שקצת למדן, מכיר את המקורות, יודע שבוודאי יש דעות רבות שבדיעבד הוא גר גם אם לא הייתה קבלת מצוות. ועכשיו המשמעות פה היא אצלנו, שאם הוא לא יתגייר, זה לא שאם לא נקבל אותו, זה לא שהוא ילך לגיור מחמיר, הוא יישאר לא יהודי והוא יתחתן עם יהודייה. האם לא כדאי במציאות כזאת שחסרת תקדים לא הייתה בעם ישראל, שעת הדחה כזאת, והגמרא אומרת ששעת הדחה כבדיעבד דמי בכמה מקומות, אז במקרה הזה, שמדובר גם ברובם בעזר הישראל, אנשים שבחרו לקשור את גולם בגורלנו, הם חיים בארץ, הם הולכים לצבא, ללכת על פי הגישה המרכזית בהלכה, אני לא חושב שהיא הגישה המקילה המרכזית, ואצלנו, במציאות שלנו, אם בכל הדורות, כל מי שהחמיר בגיור עשה את זה כדי לצמצם נישואי תערובת, אצלנו, מי שמחמיר בגיור, הוא גורם ליותר נישואי תערובת, כי הרי הם חיים פה ומתחתנים עם ישראלים. ולכן אני חושב שצריך ללכת בגישה הזאת, ובגישה הזאת שבה גיור כהלכה, איתים גיור כהלכה הולכים, אני חושב שאפשר להגיע למספרים מאוד גדולים. לצערנו, כרגע הגיורים של גיור כהלכה הם מוכרים רק על ידי משרד הפנים ולא על ידי הרבנות, אבל זה, אנחנו מקווים שישתנה בהקשרים שתשתנה הפוליטיקה ששבויה היום מדי העולם החרדי. אני רוצה לחזור שוב לצד ההלכתי. בעיניי הגיור, הדרך לפתרון הבעיה של מאות אלפים, היום כבר מדובר על חצי מיליון אנשים שהם אינם יהודים על פי ההלכה, רשומים כאחרים, היא לטפל בעיקר בדור הצעיר. בדור הצעיר זה אומר ילדים מתחת לגיל מצוות. פה אני אומר כמה משפטים על גיור קטנים. אם אמרנו גם לפי כל הגישות שצריך קבלת מצוות שהיא מלאה וכדומה, גר קטן, אז מגרים אותו על דעת בדין. זאת אומרת, ההלכה קובעת שזכין אדם שלא בפניו. אפשר לעשות משהו חיובי לאדם גם בלי דעתו. משהו שלילי אי אפשר, כיוון שלהיות יהודי זה משהו חיובי, אז אפשר לגייר על דעת בדין מילה ותבילה, מתוך ההנחה שלהיות יהודי זה דבר שהוא ראוי וטוב. ודאי אם אתה גר במדינת ישראל, להיות יהודי זה דבר מחויב. אז באים חלק מהרבנים ואומרים, רגע, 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 זה נכון, אבל הוא יגדל בבית של שומר מצוות, אז אתה עושה לו דבר שהוא חיובי ברגע שאתה מגייר אותו. אבל הוא יגדל בבית שאין לו חינוך דתי, אז זה לא זכות לו. אז מי אמר שאפשר לגייר אז? ופה נכתבו דברים חשובים מאוד על ידי הרב רבינוביץ', אחד מגדולי הרבנים בדור האחרון, שהוא גם הקים את גיור כהלכה, והיה כתפיים ההלכתיות של גיור כהלכה, והוא בעצם בא ואומר, מביא כמה ראיות, שעצם להיות יהודי זה הזכות. והדבר הזה כבר מופיע בפוסקים לפניו, יש כמה וכמה פוסקים שאמרו את זה לפניו, במאות השנים האחרונות, בלי קשר לשאלת תורה ומצוות, עצם העובדה שהוא נהיה יהודי, זה זכות, היא לא בוודאי אם הוא גר בארץ ישראל, במדינת ישראל, ולכן, אם היה היום, זאת אומרת, אם היה היום מה שצריך להיות מדינה מתוקנת, עם רבנות ראשית שרואה את האינטרסים של כלל ישראל, ולא של ציבור החרדי בלבד, היה צריך להיות מפעל לאומי של קייטנות לילדים צעירים, אפשר לפני בר מצווה, לפני בת מצווה, קייטנה שלמדים איתם יהדות קצת וכדומה, ובסופה מתגיירים. וככה, בתוך דור, בעצם הבעיה הייתה נפתרת. אני חושב שזה צריך להיות האתגר שלנו, להרבות בגיורים, שוב, גם ברמה האישית הפרטית, לתת לאנשים האלה שכל כך מזהים איתנו, שהם חלק מאיתנו, גם את הגיור ההלכתי על פי ההלכה, שבעצם, שוב, בתנאי, זה לא פשוט. יש במסגרת גיור כהלכה, מי שיודע, יש קורס מקוון בעברית, באנגלית, ברוסית, יש של תהליך שלוקח כשנה וכדומה, שבסופו אנשים מתגיירים על ידי בתי דינים ידידותיים ופתוחים, שדורשים קבלת מצוות, אבל קבלת מצוות בדרך שאני
הסברתי אותה, שהיא בעצם ההבנה שנמוכה בכל המצוות, ותחילת הקיום של מקצת המצוות המרכזיות, תוך כוונה ותקווה שגם ילכו ויתחזקו ויקיימו את שאר המצוות, כמו שכולנו צריכים להתחזק. אני אישית, בכל אופן, חייב לומר שהמסקנות ההלכתיות האלה כבר ביררתי עם רבנים לפני הרבה שנים, אבל אישית נכנסתי לגייר רק אחרי שיום אחד, לפני, לא יודע מתי הוקם גיור כהלכה, 10 שנים, או לא יודע בדיוק, אסי אולי יודע להגיד לנו, כבר לא זוכר, יום אחד קיבלתי טלפון מרב רבינוביץ', הוא אמר, בוא תצטרף לבית דין שאני... אמרתי, אוקיי, ישבתי איתו בבית דין, ראיתי איך הוא מגייר, ומשם ואילך אני אימצתי אפילו גב, כתב, קו אפילו יותר מחמיר ממה שהוא דרש, ואני חושב זאת דרך המרכזית שדרכה אפשר באמת לתרום לאחד האתגרים הגדולים של מדינת ישראל היום. אנחנו כמובן עומדים היום בפני אתגרים קיומיים מסוגים שונים, אבל יש פה משהו שהוא באמת קשור לזהות העמוקה המשמעותית שלנו כמדינה יהודית. ציבור גדול, עוד עכשיו, שאתה רואה בזמן מלחמה, אנשים שמוסרים את נפשם למען מדינת ישראל, ורואים את עצמם כיהודים לכל דבר ועניין, הרי זה פשוט שהדבר הבסיסי הוא כרגע לסייע להם להשלים את הגיור ההלכתי הזה, כדי שבאמת מתאם בין התודעה שלהם, בין ההזדהות שלהם, בין מסירות שלהם, ובין המצב ההלכתי שבו הם נמצאים. אם אפשר, אם רוצים שאלות, אפשר כאן לפתוח את זה לשאלות או הערות נוספות. אם אין שאלות, אז תבל, את כאן? כן. אוקיי. שלום. אז הרב יהודה, תודה רבה. למי שירצה לשאול שאלות את הרב, אז אפשר להעביר דרכנו, או דרך עיתים, או בכל אמצעי אחר, ודרך אתר בית הלל. ותודה, זה היה שיעור מצוין, ואני מאוד שמחה שהוא השיעור הראשון, כי הוא ככה פתח את הדלת לנושא בצורה מאוד מאוד בהירה. וערב טוב תבל, אני אשמח ש... תודה רבה ושבוע טוב, אני מתנצל, כי יש לי עכשיו זום אחר, אז אני מתנצל תבל, נשמע אולי את דברייך בהקלטה, שבוע טוב וכל טוב, סליחה, שלום שלום. שבוע טוב, תודה רבה. כן, טוב, אז אני אתחיל. טוב, אז ערב טוב ותודה רבה. אני אודה עכשיו ואני אודה גם באופן אישי על השיעור המרגש של הרב גלעד. אני תבל והזמינה אותי להגיע ולספר קצת על הגיור מנקודת המבט של מי שעברה את התהליך לפני כמה שנים. המטרה שלי כאן היא בעצם לשתף אתכם בנקודות שמהניסיון שלי יכולות להשפיע הרבה עלינו כפרטים וכקהילות שמקבלות ופתוחות למתגיירים, וזה גם סיפור של יחידים שרוצים להצטרף לקהילה שהם לא שייכים אליה. בנימה אישית אני אגיד שהשיעור מאוד ריגש אותי, כי זה תוכן שלא שמעתי אף פעם בתור מי שהייתה בתהליך גיור ומי שסיימה עוד כאילו גם אחרי, וזה נוגע בי מאוד גם 7 שנים אחרי תהליך הגיור, ואני חושבת שאלה נקודות סופר משמעותיות בשביל שנוכל להיות באמת קהילות טובות יותר, וזה בדיוק ההבדל בין מתגיירים שנשארים בקהילה ומתגיירים שאו לא מסיימים את התהליך או בוחרים שלא להיות חלק. אז זהו, אז אני אגיד רגע כמה מילים. הקמתי את עמותת המחמי לפני כמה שנים, ואנחנו פועלים באמת למטרה של לייצר היכרות וחיבורים מעמיקים של מתגיירים אחרי תהליך הגיור, שזה בדיוק השלב שבו נגמרים כל הפרוטוקולים והליווי הרשמי, וגם אני אגיד שאין הרבה, מרגיש שאין הרבה הלכות, וזה בדיוק הנקודות כזה החלשות והאפורות, והקהילות הן אלה שמקבלות אותנו בסוף. קצת מספרים, יש בינינו מעל 100,000 מתגיירים מפוזרים בכל הארץ, כל שנה מתגיירים משהו כסדר גודל של 2,000 אנשים, וסיכוי סביר שכל אחד מאיתנו נפגוש לפחות אחד מהם בחיים. והתורה מזהירה אותנו 36 פעמים לאהוב את הגר, אבל איך עושים את זה? שאלה מורכבת. והבאתי 5 נקודות קצרות שאפשר לחזק אצלנו כדי לנסות להיות קהילה נעימה יותר למתגיירים וליחידים שחדשים בבית כנסת. אז הנקודה הראשונה שאני רוצה להביא היא דווקא נקודה לא, כאילו לא מעשית, והיא מודעות. אני חושבת שזו נקודה מאוד מאוד בסיסית, אבל אולי הכי חשובה בקבלה של מתגיירים לקהילה. אני מאמינה שברגע שנכיר את התהליך עצמו, את כל השלבים שלו, את הרקע שממנו מגיעים אלפי המתגיירים, וגם את המורכבות ש...
שמעורבת בכל התהליך כולו. כשנכיר את המצב כמו שהוא ונוכל להתחיל להסתכל על אותם אנשים בעיניים הרבה יותר מבינות, יהיה איזשהו שינוי מאוד משמעותי. אני מאמינה שאם אדם אחד עובר את כל תהליך הגיור, שזה סמינרים, בתי דין, טבילה, ברית מילה, ואז אותו אדם מגיע לבית הכנסת, הוא מבקש להיות חלק. זה אמירה בפני עצמה, ולא צריך מבחנים יותר מזה. זה באמת נקודה מאוד חשובה, כי היא דווקא לא מעשית, ולא תמיד אנחנו יכולים לעשות משהו, וזה לא תמיד מאוד פשוט לעשות איזשהו מהלך, לכולנו יש את החיים שלנו, אבל אני ממש מזמינה אתכם לשמוע יותר סיפורים. השיעור הזה למשל הוא מאוד משמעותי הדבר הזה, ולכן זאת נקודה שהייתי מאוד מאוד רוצה להדגיש, להיות במודעות. נקודה הבאה היא דווקא למי שכן ליווה חיילים או לא חיילים בתהליך גיור. אירחתם מישהו ואז הקשר נותק אחרי, אז זה נקודה שאני שומעת כל הזמן כשאני מדברת על תהליך הגיור. ואני רוצה להגיד שזה לא אישי כלפיכם, זה לא אומר שהם לא רוצים להיות חלק מהיהדות, זה לא אומר שהם לא יתחברו אליכם, לא תמיד זה מה שזה אומר. אני באמת פוגשת את האכזבה הזאת הרבה מאוד פעמים כשאני מדברת על הנושא, ואני מרגישה שאחרי סיפורים כאלה ואחרי מקרים כאלה, משפחות מאוד איכותיות קצת כזה חוששות לארח עוד פעם, או משליכות על כל תהליך הגיור עצמו. צריך להבין שמדובר בצעירים, בדרך כלל סביבות גיל 20, הבילוי שהם תכננו לערב שבת כנראה לא כולל התארחות תמידית אצל משפחה שהם לא מכירים כל כך. צריך להבין שזה קשה להיות בסטטוס הזה של בן אדם שמתארח כל שבת, ויש הרבה מבוכה וחוסר שייכות שאנחנו ממש צריכים להבין. אל תפסלו את כולם בגלל זה, וגם אם החליטו לא לקיים אורח חיים דתי, זה לא אתם, זה פשוט הפורמט של התהליך שמערב בתוכו הרבה הרבה מורכבויות והרבה מרכיבים. נקודה שלישית, אנחנו מגיעים לבית כנסת כל שבוע, כל יום, בחגים, ופוגשים אנשים. אני באופן אישי, כאילו זאת נקודה מאוד רגישה שלי, אז באמת אני הרבה פעמים רואה כזה מישהי שמדפדפת בסידור, או כזה עיניים שמחפשות, וצריך להבין שבעצם כחלק מהקושי של להיות זאת שמבקשת עזרה, אנחנו נראה הרבה מתגיירים בבתי כנסת שעדיין אין להם משפחה מארחת, או שהם עדיין לא מחוברים מספיק, או בכלל אנשים שסיימו תהליך גיור וחזרו כמה שנים אחרי, מכל אחד מהסיבות שלו. אני ממש מציעה לנסות לשים לב, לראות מי מדפדף, מי מחפש ככה. וגם אני רוצה להגיד שסטטיסטית רוב המתגיירים הם בעצם מתגיירות, וכולנו מכירים ומכירות שעזרת הנשים היא לא תמיד מאוד, כאילו מאוד כזאת מחבקת ומאוד יוצרת חבירה. אני ממש מציעה לנסות לגשת בצורה מכבדת, לנסות לעזור, אולי אפילו להזמין לארוחת שבת או לייצר איזשהו קשר. ואם רגע נחזור לנקודה הראשונה של המודעות, אני ממש מאמינה שלפעמים רק להסתכל בעיניים כאלה שמבינות, עושה את ההבדל הגדול. עכשיו, מי שמארח או מארחת, הרבה פעמים מתגיירים עצם קשר עם המשפחה, שואלים אם אפשר להגיע, אבל אתם לא יכולים לארח השבת, שזה כמובן בסדר גמור וקורה הרבה, וצריך להבין שבעצם פנייה כזאת דורשת אומץ מסוים, והיא לא פשוטה בפני עצמה, וזה כמובן הכי בסדר בעולם לסרב. אבל מה שאני רוצה להציע זה שתנסו לחבר את מי שפנה אליכם, פנתה אליכם, עם משפחה אחרת שנראית לכם מתאימה. אל תחזירו אותם לנקודת האפס. אני אגיד באופן אישי שהרבה פעמים כשעשיתי שיחות טלפון כאלה, או כשיצרתי קשר עם משפחות, אז הרגשתי, זה הגיע אחרי הרבה הכנה כזאת והרבה מבוכה, וזה פשוט, זה לא פשוט כל שבת לנסות למצוא את המקום.
אז בעצם מה שאני מציעה זה לא להחזיר את האנשים האלה לקצה, לאפס, אלא לנסות להציע לחבר עם משפחה אחרת, לנסות להציע שבת הבאה, בעצם ליצור איזושהי תחושה שמי שנמצא בצד השני הוא רצוי. ואני חושבת שזה דבר מאוד מאוד משמעותי, שאני יודעת בעבודה בעמותה שהוא חסר להרבה אנשים, ההרגשה שאני קשור לאנשהו, שרוצים אותי, ושאני לא צריכה תמיד להיות האקטיבית שמחפשת. ואני אסיים בנקודה האחרונה, שהיא מתחברת למה שאמרתי עכשיו. אתם כבר לא בקשר עם חיילים שהיו אצלכם בתהליך הגיור, או כאלה אנשים שיצרו איתכם קשר בעבר. שלחו הודעה, תנסו, זה קצת מביך, זה לפעמים קצת מרגיש לא שייך, אבל גם אם הקשר נותק, תנסו לסמס ולהזמין להתארח. ההבדל בין מי שיושב בבית ויש לו התלבטות האם ואיפה לעשות את השבת, לבין מישהו שמתקשרים אליו ומזמינים אותו, הוא הבדל מאוד גדול, שאני חושבת שהוא משפיע גם על התחושה הכללית של המתגיירים, שמרגישים יותר קשורים, שיש להם לאן לבוא, כזה מקסימום אני אלך לשם. ובאמת אחד הדברים שאני הכי רואה בעבודה בעמותה זה שיש בינינו אלפי מתלבטים או כאלה שלא לא בטוחים מה המקום שלהם בקהילה, ואם ניתן להם את התחושה שיש מקום שהם מוזמנים אליו, אנחנו בדרך להפוך להיות קהילה מכילה ומקרבת. אני אסכם, אני מאמינה שהחברה שלנו ובאופן כללי חברה טובה נמדדת בדיוק על מקרי הקצה האלה שקשורים ליחס למי שמבקש להצטרף ועדיין לא שייך, או מי שבאמת ככה חדש אצלנו בקהילה, ובדיוק השינוי הזה בתקשורת שמכילה את השוני. והרב אליעזר מלמד בעצם בספר האחרון שלו אומר שגרים מביאים איתם חידוש לקהילה, אז אני חושבת שזו הזדמנות מאוד גדולה להתחדש ולקבל משהו מהצד השני וגם לתת לו כל כך הרבה. וזהו, אני חושבת שזו תקשורת מאוד חשובה מול מי שרוצה לקיים, מאוד רוצה לקיים מסורת ישראל, אבל לא מצליח להתחבר. אם נהיה מקום בטוח לחזור אליו 5 שנים אחרי סיום הגיור, בהארת פנים אמיתית, בעיניי עשינו את רוב העבודה. וואו, איזה מילים חשובות ומשמעותיות, אבל תודה רבה לך. ותודה רבה לכל מי שאיתנו עכשיו, כל מי שצופה בהקלטה. שיהיה שבת ואהבתם את הגר מלאה באהבה אמיתית, בקבלה אמיתית, וקיום המצווה החשובה הזאת של אהבת הגר. בשורות טובות ולילה טוב לכולם. תודה רבה, לילה טוב. תודה רבה.